אנשים יקרים, שלום רב. אני רוצה להזמין אתכם באופן אישי ליום שידורים חי שיערך במרכז הרפואי קפלן במערך הקרדיולוגי וישקף מספר גדול של פעולות שנעשות בשידור חי ישירות אליכם מחדרי הצנתורים ומחדרי הניתוח. במהלך יום זה תוכלו לראות ולקבל הצצה אל הלב האנושי כפי שמשתקף במספר פעולות ומספר פרוצדורות. ללא פילטרים ולא חסמים, אז הצטרפו אלינו ב-11 לתשיעי על ידי עשיית לייק לכללית בדף פייסבוק.